Happy Daylight Warriors. Zohar, Chaye Sarah, verse 61. Mahu asadeh natati lach, v'ameara asher bo. Amar Rabbi Yose, hafkada deshalva u'menucha rabah. Amar Rabbi Shalom bar minyumei. En lecha kol tzadik v'tzadik me'otam ha'oskim b'torah. שאין לו 200 עולמות וחיסופין בשביל התורה. הדאוד הכתיב, ו-200 לנותרים את פריו, ו-200 על שמוסרים עצמם בכל יום, כאילו נהרגו על קדושת שמו. ניצחו כהי פסוקה למסור נפשו על קדושת שמו. מעלה עליו הכתוב, כאילו נהרג בכל יום עליו. הדאוד הכתיב, כי עליך הורגנו כל היום. אמר רב נחמן, כל המוסר נפשו בהי פסוקה נוחל 400 עולמות לעולם הבא. אמר רב יוסף, והתנן 200. אמר רב נחמן, 200 על התורה ו-200 על שמסר עצמו בכל יום, על קדושת שמו. עד כאן מדרש הנעלם, verse 62. ותמות שרה בקריית ארבע, רבי אבא אמר, כגוונה דה לה הבו בכל נשי עלמה, דהה יתמר חושבן יומה, ושנהה וקיומה בעלמה, והוא אתר דה התכברת בה, אלא לאחזאה דלה הבה כשרה, בכל נשי עלמה, verse 63. ואי תמה המרים, דכתיב, ותמות שם מרים, ותיקבר שם, בגין לאחזאה שרחנה, דישראל כעתה, דהמיה לא אזלה להו בישראל, אלא בזכותה דמרים, אבל לא יתמר במיתתה, כמה דאתמר בשרה, verse 64. רבי יהודה פתח אשרך שמלכך בן חורים ושרייך בעת יוכלו. היי קרא עוקמוה חבריה, אבל אית לן להסתכלה ב. דזכאין אינון ישראל, דקוצ'ה בריך הוא יהב לון אורייטה. למנדה כל אורחין סתימין, ולהתגליה לון רזין עילאין. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.